הרצליה, רוצים להגיד לכם תודה רבה. אנחנו פה, בתוך עזה, מחזיקים את דגל הרצליה. תהיו חזקים, עם ישראל חי. איזה פינוק, יאללה. זה לא נגמר מה שקורה פה, תיכון הראשונים הרצליה. איך אתם עושים לנו פה טוב? תודה רבה. תודה רבה. הרמתם לנו תודה רבה. מהרגע הראשון שהגענו לכאן להרצליה, קיבלנו חיבוק חם ואוהב. בשם תושבי מרחבים, אנחנו מודים לכם על המחווה הגדולה הזאת. אני ממש ממש בשוק מהנתינה פה. כל כך פה מלאים בחום ואהבה, שאנחנו מרגישים כאילו יש לנו בית.